תנסו, יש רק יקר. יפה. למה לא קראת לי? למה לא קראת לי? לא, כאן אני יכולה לספר לך, בסדר? אלנבי זה אוטונומיה. נופת, לא מספיק הרס פה בחיים. תקשיבי טוב, שכח ממנה. מה אתם מנסים לעשות, לא? אתם מנסים לעשות ממנה משהו שהיא לא, והיא לא תיתן לכם. אביב אלוש. הם ימצאו אותך בסוף, מיקה, מה את חושבת שיקרה? מורן אטיאס. אתה יכול לסמוך עליי בבקשה? רומי אולפיה. אתה יודע מה רומנטי בעיניי? אהבה נחזבת.